ברוכים הבאים אל עולם היופי של ביוטיקר. עולם יפה יותר, נגיש יותר. עולם של עושר אינסופי של גוונים, ניחוחות ומרקמים. עולם בו לא צריך להתלבט, עולם ללא ייסורי מצפון. עולם בו לא צריך להתפשר בין איכות למחיר, בו לא צריך לוותר רק כי יש צרכים חשובים יותר. בעולם שלנו נותנים מכל הלב, סתם כי מתחשק להגיד תודה, או להזכיר שאנחנו אוהבים. בעולם שלנו כולנו שווים, והיופי שייך לכולם ונגיש לכולם. כי בעולם שלנו ליופי אין מחיר. אצלנו בביוטיקר העולם הוא מקום טהור יותר, נקי יותר, נטול מניפולציות שיווקיות ומבצעים אגרסיביים לקידום מחירות. עולם של אמון, אמון בייעוץ, אמון באיכות ללא פשרות ואמון במחיר. לכן, אצלנו בביוטיקר מכשירים יועצים אשר ימליצו ללקוחותינו רק על מוצרים שהם באמת צריכים. בעולם שלנו, היופי הפנימי חשוב לפחות כמו היופי החיצוני, והדרך אל היופי חשובה לא פחות ממנו עצמו. על כן, דרכנו אינה באה על חשבון פגיעה בסובב אותנו. אנו מאמינים בכל לב, כי במקום בו קיים ניצול לא יוכל להתקיים יופי. עולם היופי של ביוטיקר הוא עולם של אנשים שקולים יותר, פתוחים יותר, בטוחים יותר, ובעלי אופי חזק וחשיבה חופשית. עולם של חופש מלחצים, מניפולציות שיווקיות ושטיפות מוח. העולם שלנו הוא עולם של אנשים יפים יותר, אסתטיים יותר, מטופחים יותר, אך מעל הכל מאושרים יותר. אנו מזמינים אתכם להצטרף אל העולם שלנו, ויחד נהפוך את העולם למקום בו הכל פשוט, קל ואמיתי יותר. יחד נהפוך את העולם למקום יפה יותר. ביוטיקר, Priceless Beauty.